ברוכים הבאים לעוד פרק מבית ויראלי מדיה. אני ארז, ואיתי אורח מאוד מאוד מיוחד שעבר סיפור חיים מטורף. נעים מאוד אלי. מעניינים, איך אתה? אני מעולה, איך אתה? אני ברוך השם, הכל טוב. אז ככה, ניתן קצת הקדמה לצופים. עברת באמת סיפור חיים שבוא נגיד ככה, כילד קטן, אני לא בטוח שכל אחד היה מצליח לעבור אותו, וצריך הרבה תעצומות נפש כדי להגיע למצב שאתה, בוא נגיד ככה, מנצח את החיים האלה. אז בוא תספר לנו קצת עליך. אני אלי בן 32 מחולון, נולדתי באוזבקיסטן, עליתי בשנת 2004, וכרגע אני מתמחה בתחום השחקנות והדוגמנות, בנוסף עובד בתחום האוכל, שזה בבקרים, וזהו הסיפור החיים שלי, תכף נשמע אותו ונתרשם. מהמם. אני רוצה לקחת אותך לגיל מאוד צעיר, גיל 9. אתה אמרת לי שהחיים שלך התפרקו באותו גיל. מה זה אומר? מה זה התפרק? התפרק זה שילד בעצם מסתובב לבד ברחובות, מחפש הזדהות, מחפש תמיכה מאחרים, כי הוא לא קיבל את התמיכה הזאת בבית. אמא שלי, שהגענו לארץ, אז היא הייתה נותנת לה את כל כולה בעבודה, ואבא שלי תמיד היה בעסקים. אבא שלי היה איש של עסקים, ובעצם גדלתי לבד, אפשר להגיד ככה. שתי אחיות שלי היו, אחת הייתה כבר נשואה שהגענו לארץ בגיל 9, והשנייה הייתה גם בסוג של, היא גם הסתובבה וגם חיפשה את עצמה, אבל לעומתה אני זה שנגררתי יותר מדי לעומק של החיים האלה, של הפשע, של כל הדבר הזה מסביב. איך קורה שילד בגיל, זה ילד, מה זה, כיתה ג', שילד בגיל 9 מסתובב ברחובות ככה וההורים שלו לא מחפשים אותו, מה הולך שם? זה לא שהם מחפשים, לא היה להם את היכולת הזאת, כי בעצם אמא שלי, איבדתי את אחותי. איך שעלינו לארץ, איבדתי את אחותי. זה אני אספר בהמשך הרחוק, אנחנו אולי נצא איתך לעוד איזה פרק של פודקאסט על התמכרות בעצם. כרגע אני רוצה אך ורק להתמקד בנוער בסיכון, כי זה משהו שחשוב לי. אז אחותי נפטרה שהייתי בגיל 9, שעלינו, שנה אחרי היא נפטרה. אז אמא שלי קיבלה את זה קשה. אמא שלי נסגרה בתוכה, והייתה פשוט, לא ראיתי דמות טבעית מגיל 9. היא הייתה, לקח לה 4 שנים לחזור על עצמה בעצם, ואבא שלי הלך לקבור אותה, כי בעצם היא נפטרה מחוץ לארץ. ופתאום ילד בגיל 9 לא מוצא תמיכה בשום מקום, וגם יותר מזה, מספרים ממה היא נפטרה. כאילו, איך היא נפטרה, ממה היא נפטרה, ואני לא ארחיב את זה כאן, כי זה לא רלוונטי לפודקאסט, אבל אחותי נפטרה עקב משהו שאני אפתח את זה בעתיד אולי, וכרגע אני כאילו חי עם זה ומקבל את זה. ומה שקרה בעצם בעבר בגיל 9, שמצאתי את עצמי מהר מאוד ברחובות. בוא תספר לי קצת מה הולך ברחובות, איך זה להיות ילד בגיל 9 ברחוב, עם מי אתה מסתובב, מה קורה שם? קודם כל, איך זה להיות ילד, זה בדור שלי, שזה היה לפני 2 עשורות בעצם, זה היה מאוד מפחיד. בתור ילד זה היה מאוד מפחיד, בתור ילד זה היה מאוד, איך אפשר להגיד את זה במילים, אני לא יודע אפילו איך להגיד את זה, זה היה מאוד הרפתקה. כל יום אתה בהרפתקה אחרת, בידיעה שאולי אתה הולך לשבת במשטרה, אתה הולך כאילו, או שבידיעה שאתה הולך להיות כאילו, עלול לקרות לך משהו. ואתה חי עם יד על הדופק. אתה מסתובב ועוד גדלתי בחולון. אז כביכול השכונה הזאת היא מאוד פעם, גם היום היא קצת, יש לה שם של פשע וכאלה כאילו, אבל זה בעצם מה שהייתי עובר. הייתי כל יום קם בידיעה יקרה איזה משהו. כן?
שיקרה איזה משהו. יקרה זה אמרה משהו. קשה. כן. או שיהרגו אותך, או שאתה תפגע במישהו, או שאתה תיקח סם שלא תקום ממנו. כן, זה בעצם החיים שהיו לי בגיל 9. שהייתי פשוט קם ובורח מהמציאות. שילד לא אמור לברוח מהמציאות. שילד אמור לקום בבוקר, להתמתח, ולהגיד, עד כמה החיים האלה יפים. ואני בתור ילד לא הייתי עושה את זה. הדבר הראשון שלי היה איך זה לברוח כמה שיותר מהר מהבית, כדי שמישהו ישאל אותי, מה קורה? אבל בעצם, מה קורה הזה, זה שקר אחד מוקלט, כאילו. עכשיו אני מבין את זה, שלא היו לי באמת, יש לי חבר אחד מהילדות שנשארתי איתו בקשר, כאילו, עד היום, אבל אני מבין שפעם זה לא, בעצם זה לא היו חברים, זה היה, איך אני אסביר לך את זה? אינטרס אחד כלפי השני. אם יש לך, אז יש לך. אם אין לך, לך תחפש שיהיה לך. משהו כזה. אתה חייב להביא משהו שיכבדו אותך. מה אתה הבאת בתמורה? וואו, אתה רוצה באמת לשמוע את זה? אני אפתח, אין לי בעיה. אני הגעתי על דברים שהייתי גונב בבית. הייתי גונב לאמא שלי כסף. הייתי גונב להורים כסף. הייתי עושה דברים שילד בגיל 9 לא אמור לעשות. 10, 11, כן, אנחנו קצת מתקדמים. לא אמור לעשות. הייתי משפיל את עצמי כדי שיאהבו אותי, כדי שיעריכו אותי, כדי שיגידו, וואי, איזה גבר, כאילו, וואי, איך הוא עשה את זה, וואי, זה, כאילו. אבל בעצם זה פשוט כל זה, זה אשליה אחת גדולה, כאילו, אני באמת לא הייתי אמור להביא להם את זה, פשוט כאילו, זה החיים, זה החיים שבעצם היו בגיל מ-10 עד 12 כזה, שהייתי צריך להביא משהו בתמורה, וזה הדברים, הייתי גונב, הייתי מוכיח, ואני לא יודע למי בעצם הייתי מוכיח מה, אבל הייתי מוכיח שאני בעצם בחור טוב, הבנת? צריך להוכיח שאני בחור טוב. תשמע, לחיות ברחוב זה לא דבר שהוא קל, יש גם הרבה חבר'ה שפתאום יש איזה מישהו אחד שמחליט שהוא יכול להתעלל בך, סתם ככה כי בא לו. עברתי גם את זה. בכיתה יכול להיות שמישהו שהוא בריון, קורה גם להרבה ילדים שעוברים חרם. ברחוב זה על אחת וכמה, זה בטח, ואין לך גם למי לפנות. אתה מנוטרל מהכל. קרה לך איזה משהו דומה כזה? אני יכול לפתוח על עצמי, אני לא סתם פה. אם אני כבר פה, אז אני פותח הכל. אני לא אפתח על העתיד, על מה שכרגע אני חי בו, ומה שעברתי, אבל אני אפתח על מה שעברתי בילדות, כי אני לא סתם פה. אני רוצה שבאמת ישמעו את זה, אני באמת רוצה להביא מסר פה. אז כן, אני אחד מהאלה שהיו מתעללים בו, אני אחד מהאלה שהיו סוגרים אותי במקלטים, שהיו מחבים עליי סיגריות, ואני זוכר את אותם רגעים שבעצם הייתי מסתובב, הולך הביתה אחרי זה, וחוזר על זה עוד פעם. עזוי, נכון? מה גרם לך לחזור כל הזמן? כדי שמישהו יראה אותי, ולא משנה באיזה דרך. אם זה דרך קשה, של השפלה, או לא משנה. רק שיראו, רק שידעו שאני קיים. רק שידעו שיעשו איתי מה שהם רוצים, רק כדי שישמעו ממני. והרגשת כאילו שאתה מגיע למצב שדברים משתנים? אני אתן לך דוגמה. אני עד כיתה A, הייתי ילד קפות, לכל דבר ועניין. אבא שלי היה רושם אותי לחוג טקוונדו, ברמה למצב שאני אדע להגן על עצמי. היום מרביצים לי, הייתי חוזר הביתה בוכה וזה, ואז אמר לי, אבל למה אתה לא מגן על עצמך? למה אתה לא מחזיר? אני מגבה אותך. אם המורה תגיד לך משהו, המנהלת, אני מגבה אותך. ולא הייתי מחזיר, עד שמשהו השתנה אצלי בכיתה A, לא יודע איך, פתאום הבנתי שאני יותר חזק מהם, ושאני מחזיר. והתחלתי להחזיר, בכיתה 2 באו להרביץ לי, וחטפו ממני מכות שתיהם. באו, זרקו עליי את הנעליים שלהם, ניסו להרביץ לי עם דברים.
חטפתי, אבל גם החזרתי לשתיהם, ובסוף הם התלוננו. בכיתה ו', זה היה הפעם הראשונה שהשפזתי ילד בבית חולים. זה היה משהו לא נורמלי. באמת שברתי לו את הפנים, בעטתי לו בפנים בצורה... אני זוכר את זה כאילו זה היה אתמול, כי זה גם משהו שלי צרם, ואני לא אהבתי את מה שעשיתי, אבל אני יכול להגיד לך שמאז ושנים קדימה, אף אחד לא התעסק איתי. ברגע שזעזעתי את המערכת, כל מי שהיה בשכונה שלי, ושכונה שלנו זה 30-40 אלף אנשים, כולם ידעו מי אני, ועוד מסביב, כילד שבאמת השפז מישהו, השפז בבית חולים בכיתה ו', אני שבוע לפני הבית ספר, הושעתי, הסיום בית ספר אני הושעתי, כי רבתי עם מישהו מכות. אני אגיד לך מה, מצד אחד אני לא גאה בזה, לא הייתי גאה בזה אף פעם, לא התלהבתי שכולם אמרו לי, אתה השפזת אותו, איזה חזק אתה. בפנים לא היה לי תחושה של חרטה, כאב לי ממש, ואחרי כמה ימים ביקשתי מאותו ילד סליחה, הלכתי אליו לבית, וזה באמת אחלה בן אדם, ילד גבר, היה בן אדם מקסים, פשוט ילד רוסי, שאתה יודע, אצלנו זה התקופה של ארסים ופריקים, ואני השתייכתי לחבורה של הארסים באיזשהו מקום, עד שנהייתי גם אני פריק. אני הייתי אמור לשחק אותה ארסי, הבנת? בדיוק. אבל אתה צריך לשחק את המשחק כדי להיות ממקום חזק, ממקום להיות חזק. אבל אני יכול להגיד לך שאף אחד לא יתעסק איתי אחר כך. כי עשיתי משהו שהוא באמת היה קיצוני מאוד, וזה לא משנה באיזה גיל אתה, זה מאוד קיצוני להגיע למצב שאתה שולח מישהו רק מאגרופים ובעיטות לבית חולים. ולמה אני מספר לך את זה? כי בסוף יש נקודות לכל אחד שאתה אומר, די, נמאס לי. אני מפסיק לשתוק. אני חייב לזעזע את המערכת. זה משהו שקרה לך? שאני לא חייב לשתוק? שאני כבר לא שותק. אם מחבים עליי סיגריות, אם מתעללים בי. כן, הגיע הזמן שאמרתי לעצמי, די להיות אפס. כאילו, די להיות אחד שלא עונה, כי... והתחלתי אני להחזיר, כמוך בדיוק, התחלתי גם להחזיר, בצורה אגרסיבית מאוד. ואיך התחלתי לעשות את זה? התחלתי לשתות. בזמן שאתה שותה, אתה מקבל אומץ. ולא אכפת לך. באיזה גיל זה היה? פעם ראשונה שטעמתי אלכוהול, אני חושב בגיל 11. גיל 11, הפעם הראשונה שאתה שותה אלכוהול. כן, 11, בין 11 ל-12 לדעתי. כן, בין 11 ל-12 התחלתי לשתות אלכוהול, ושם הרגשתי אומץ. ובעצם שם אמרתי לעצמי, שום דבר לא מפחיד אותי, שום דבר לא כואב לי, לא פיזית ולא נפשית. בועטים בי, מה אכפת לי, אני מסטול, אני מרגיש שזה ביום למחרת, אתה מבין? כאילו, אבסורד. להרגיש זה בכל האיומים האלה, והייתי תוקף אחרים ברמה קיצונית. אני זוכר, הייתי עושה דברים שילד בגיל כזה לא הייתי מסתובב בשכונה עם אולרים עליי, עם עלות. אני זוכר אותו יום, היה לנו גינה כזאת בשכונה, ליד קניון חולון, ואז כאילו יצאתי שם לעמוד מול, אני לא יודע, הייתה לי חברה והתחלתי לריב בגללה, ופשוט עמדתי מול משהו כמו 30 ילדים משכונה אחרת בחולון, פשוט נעמדתי להם, הוצאתי עליו והתחלתי לרדוף אחריהם, למרות שקיבלתי מכות, כן? חזרתי בלי נעל, ברחתי משם, כלומר בלי נעל, אבל התחלתי לענות. כאילו, מגיל 9 כזה, עד גיל 10 הייתי כזה, ממש. אבל זה לא שהיו ממשיכים להתעלל בי. אבל כשהייתי שותה, הייתי מחזיר, אתה מבין? בזמן שהייתי סחי, לא הייתי מחזיר. ורק בגלל שהייתי שותה, אז הייתי מרגיש את עצמי איזשהו אל קפונה. כן. בדרך כלל זה קורה להרבה אנשים שמתחילים לשתות, ואז הרבה חושים נרדמים, ופתאום הביטחון עצמי. ועוד חושים של ילד, תציין. ועוד חושים של ילד, זה בכלל מעצים, ופתאום אתה מרגיש שאין לך מה להפסיד יותר. כן. ואדרבה, ילדים זה כאן ועכשיו, קח את מה שהיה, נגיד ביום העצמאות, שרצחו את הילד, את הבחור האתיופי. זה מה שגרם לי לבוא לפה.
אחד הדברים שגרם לי לבוא לפה זה אותו ילד שנרצח, שרק רצה ללכת לעבוד. אנחנו כבר גם ניגע בזה, אבל זה משהו שמראה לך שמנטליות של ילד שרוצה ללכת מכות, הוא יחכה לאותו ילד שעצבן אותו, רוצה להראות שהוא גבר ליד החברים שלו, שהוא לא נשאר חייב, אתה רוצה להראות שהוא גבר. והוא יחזיר לו. זה מנטליות של התנהגות של בן אדם חמום מוח, שהוא מבחינתו, גם הם אמרו את זה, אני אשב עליו היום בצוהר, כן. כאילו, זה... קיימו את הצבא שלהם, מה שנקרא. כן, כן, זה סיפור זה אחד הסיפורים שאני פה, אחי. זה אחד הסיפורים שאני רוצה להילחם היום בתופעה הזאת של אלימות. אני לא אשתוק את זה, כי יש לי את כל היכולות להבין את אותו. ושלא תבין, הילדים האלה, הם, לדעתי האישית, הם עם בעיה נפשית. תראה, בסוף קצת. זה ילדים אבודים. זה... עם בעיה של התמכרות. שההורים שלהם לא מודים לזה, לדעתי זה כך. זה בדיוק מה שבאתי להגיד. הרבה דברים שקורים זה מהבית, לטוב ולרע. ילד שלא קיבל חום בבית, הוא מבטא את זה כלפי החוצה. מילד שקיבל עודף חום ופינוק, גם זה מתבטא, בן אדם שהוא מפונק. כנראה שאתה בגיל 9 היית הרבה יותר בוגר, שכלית ומנטלית, מילדים בני גילך. שאתה לא היית אמור להיות בוגר בשלב הזה. היית צריך להיות ילד בן 9. להתנהג כמו ילד, להתעצבן שלא הביאו לך איזה קלפים או משחק טרנדי מטומטם של אותו תקופה. וזה היה אמור להיות העיסוק שלך, לעשות שיעורי בית, ללכת לישון באיזה 7-8 ולהתחיל. וללכת לחוגים. הכי בנאלי, הכי לגיטימי, אבל זה מה שילד צריך בתקופה הזאת. זה לא טריוויאלי שילד שמגיע לגיל 11 כבר מתחיל לשתות. הגיוני. ואז אתה רואה תהליך של הורים, זה תהליך שמגיע מההורים, שההורים נוטשים את הילד, שלא דואגים לו, שלא בודקים איפה הוא, שלא מציבים לו גבולות, שלא רואים את הילד. ואם אני מבין נכון, כנראה לא היה מישהו שראה אותך בבית, אז קיבלת את החום, האהבה, וגם סתירה זה סוג של, גם מלמדים באילוף, שגם האנשה לכלב זה סוג של יחס. אז הוא קיבל את היחס, את מה שהוא רוצה, לטוב ולרע. אז ילדים שמתנהגים בצורה אגרסיבית, הם מקבלים יחס, מה שהם לא מקבלים מהבית, שמתעלמים מהם. נכון. חד משמעית. אני אגיד לך, אני עד גיל 9, הייתי ילד טוב. אני זוכר שאמא שלי הייתה מספרת לי, הייתי הופך ספר, לא יודע לקרוא את הספר בגיל 4, 5, 6, לא יודע לקרוא ספר ופשוט עושה כאילו, עושה איזה משהו כזה כאילו, ספר הפוך כאילו. הייתי ילד טוב, הייתי, המורות שעזבתי, נולדתי באוזבקיסטן, כן, שעזבתי את הארץ, המורות פשוט, לפי מה שאמא שלי מספרת לי, כאילו, אמרו, וואי, זה חבל, והוא יכול להתפתח פה, הייתי ילד טוב. עד שבנקודה מסוימת, כל ההתמכרות שלי, ואני כן קורא לעצמי מכור, אני מכור מגיל קטן, הכל התפוצץ. תראה, לבן אדם שהוא מכור, או כל סימן כזה או אחר, יש סימנים מקדימים. אתה יכול להגיד אם היו איזה סימנים מקדימים, שאם היו יודעים לזהות אותם בזמן, היה אפשר לקטוע את זה? תשמע, יש מלא סימנים שאפשר לזהות בן אדם מכור. שקר. שקר זה הדבר, לדעתי האישית, הדבר שאפשר לזהות אצל ילד. כשאתה שואל אותו איפה אתה הולך, חברים, מה אכלת? אכלתי. והוא לא אכל, כן? או שהוא, נגיד, משקר לך שהוא הולך לבית ספר, והוא הולך לחברים. שקר זה האלף של בעיית התמכרות. בזמן שהילד מתחיל לשקר. וצריך לפחד מאלה שיושבים בסוף הכיתה, השקטים. אתה מכיר את השקטים האלה? שיושבים, משחקים אותה כאילו הם לומדים, אבל בעצם פה הילד, העבוד הזה יושב בסוף בכיתה, בשולחן, ובעצם הוא בתוך הריכוז העצמי. בעצם הוא מתחיל לחשוב על החיים. וואי, למה עשו לי את זה? איך עשו לי את זה? למה שתו לי? כמה אכלו לי? צריך לזהות את זה. השקטים הם הכי מסוכנים, שתדע.
הילדים השקטים הכי מסוכנים שיכול להיות. למה הם למה הם הכי מסוכנים? כי יש להם יותר בעיה נפשית. והסיכוי שלהם לילדים השקטים האלה היא יותר, לא הסיכוי, יש להם מחשבות אובדניות. מאשר לילד שרוצה לתת למישהו מכות, לילד האגרסיבי הזה, אז לילד השקט יש לו יותר מחשבות אובדניות מאשר לילד שהולך להרים מכות. כי הילד הארס והזה שמביא מכות, הוא בעצם, יש לו מטרה מסוימת. ללכת להביא מכות, ככה לקבל איזושהי דמות, לשים איזושהי מסכה ולקבל דמות, כן? אבל הילד השקט הזה, החמוד, שהוא יושב שם בכיתה בסוף, הוא לא יודע לנו שייך, הוא לא מצא לעצמו דמות, וזה בעצם הבעיה הכי גדולה, בזמן שהילד לא מוצא לעצמו דמות, יש לו מחשבות אובדניות, כי הוא לא שייך לשום מקום. אני יכול לספר על עצמי, אני יצרתי לעצמי, כמו שאמרתי לך, דמות של אל קפונה, שאתה איזה ארס, זה עזר לי לחיות. ואני יותר מזה להגיד לך, שסמים, כמובן, זה משהו שאצלי, שסמים זה משהו שהציל לי את החיים. שהדמות שבניתי לעצמי של אל קפונה, זה משהו שהציל לי את החיים. שאם לא זה, הייתי כמו הילד השקט ההוא בסוף הכיתה. יושב עם חיים מחשבות אובדניות, וחס וחלילה גם יכול לקרות איזה משהו. יכול לקרות אסון. בזמן שילד לא מוצא לעצמו דמות, אתה יודע מה קורה. תראה, נער אלים זה תוצאה של כל כך הרבה דברים שיכולים להתגלגל בדרך. ושופטים אותו מאוד מהר. ילדים זה עם זבל, ואתה יודע, יש לנו דור חר, אתה יכול לראות את זה גם בהרבה תגובות, בדיוק לסרטונים האלה. אבל זה תוצאה שאפשר לקחת נער כזה, עם אותם יצרים, ולנתב אותם לדברים הרבה יותר טובים. אין לנו אמצעים במדינה, ולא עושים יותר מדי דברים בשביל הילדים האלה שאמרת. לא עושים בשבילם. אני חושב שלדעתי האישית, צריך להיות בכל בית ספר, צריך להיות שיעור התמכרות. שיעור חדש, התמכרות. פעמיים בשבוע, שילדים לומדים על התמכרות, שילדים רואים סרטונים, סרט על התמכרות, שיבינו על באיזה בעיה הם נמצאים. אין דור זבל. יש ילדים שהם הלכו לאיבוד בגלל התוצאה עקב ההורים שלהם, שלא מחזיקים טוב, שלא שואלים אותם איך היה בבית ספר, מה עשית היום, אכלת היום, איך אתה מרגיש, לדבר על רגשות, על רגש, שזה לי מה שלא היה. לא היו מדברים איתי על רגשות. אכלת? כן. שבעת? כן. כאילו, מה עם הרגשות? דבר לעומק. לדבר עם ילדים לעומק. אתה מבין? תשמע, אתה מכיר את זה שהרבה נשים הולכות עם גברים מבוגרים מהם בהרבה? אוקיי. למה זה קורה? למה זה קורה? הרבה נשים שלא חוו דמות אבהית בבית, ומישהו שמחבק אותם ודואג להם, כן. יחפשו את הדמות הזאת במקום אחר. נכון. ומה שקורה, מה שלא קורה בבית שלך, אתה תלך לחפש את זה. אז אותה ילדה מסכנה, שאתה יודע, לעיני כל רבים יחשבו שהיא שרמוטה. אבל מצד שני זאת סך הכל אישה שצריכה מגע, צריכה חום ואהבה. ומעבר, ואז ככה היא יודעת שככה היא משיגה את החום והאהבה שלה. בן אדם שצריך יחס, יעשה את זה בכל דרך. גם אם יכעסו עליו. גם, אתה יודע, הרבה אנשים שהומלסים יעדיפו לשדוד, לגנוב, לעשות כל מיני דברים, בשביל לילה אחד במעצר, שיהיה להם מקום, שיהיה להם קורת גג. נכון. מבחינתם הם קיבלו את מה שהם רוצים. נכון. זה להיות קורבן של הנסיבות. במקום לטפל בבעיה, מטפלים בתוצאה. אתה גנב, את
שרמוטה. לא, זו תוצאה של הרבה דברים שאם הם היו נמנעים, זה לא היה קורה. נכון. אז לא תמיד צריך לטפל בבעיה עצמה, צריך לטפל בעומק, מה קרה, מה הוביל את אותו בן אדם. להגיע למצב הזה. כן. וזה אותו דבר גם עם נערים. אם יודעים לטפל בבעיה, להבין איך להקשיב לנער, לדעת, לגרום לו לדבר רגשות ולפתוח מה באמת מפריע לו, אפשר להפוך נער שהוא אלים לבן אדם שהוא מדהים. אני הייתי בבית ספר כזה, חד משמעית. שלכל ילד היה פסיכולוגית. היינו כיתות קטנות, 8 ילדים. עד 8 ילדים. השאלה עד כמה הם עושים את העבודה. או שהם באים לעבודה, הפסיכולוגים, שאמרת, שהם באים לעבודה על לשים וי, או שהם באים לעבודה, לעשות את העבודה. אצלי בבית ספר הם ניסו בכל דרך אפשרית. קודם כל, ילדים שהיה להם תיקים במשטרה, מחקו להם, הגיעו ליחידות קרביות. אנחנו נגיע גם לזה. באבא. והגיעו ליחידות קרביות, יש לנו 100% גיוס לצה"ל דרך הבית ספר. תחשוב שהילדים עם 13 תיקים במשטרה, על דקירות, על גנבות, על דברים באמת נוראים שכנגד כל הסיכויים הגיעו ליחידה קרבית, וחלקם גם אחרי כמה שנים עשו תואר ונהיו מורים בבית ספר. להביא ילד אין לו סיכוי בחיים, אפילו להיות מורה בבית ספר, שמאותו בית ספר שהוא גדל, זה הישג עצום. אני רציתי להתקבל למשטרה, פשוט אמרו לי על העבר לא. אוקיי. אמרו לי לא, הסתכל עליי קצין, כזה בהלה, אמר לי, אתה? משטרה? איך תחזור אליי בעוד כמה זמן, בוא נראה מתי זה יהיה, או שזה לא יהיה, כאילו. אני, הילד הזה שהיה מסתובב ברחובות וכל רגע נכנס למשטרות, אני כן רציתי להתגייס למשטרה ולא הצלחתי. עכשיו, אנחנו נחזור לאותה נקודה שאמרת שמחקו, נכון? תיקים. כן. לדעתי, איך אני אסביר לך את זה, שההפך צריך להביא עונשים יותר גבוהים, יותר גדולים. מה זאת אומרת? היום הקטע של סמים, הכל נגיש, בן אדם הולך למכור, ילד הולך למכור או משהו כזה, מה המדינה נותנת לו? מה המשטרה נותנת בעצם? כאילו מה בית משפט נותן לאותו ילד? שום דבר. אני מכיר אלפי סיפורים של נערים שהסתבכו עם המשטרה על עקב הסמים, ופשוט כאילו יצאו מזה. תראה, בית המשפט אחראי על החוק ולא על הצדק. יש הרבה דברים שהם לא צודקים. החוק הוא יבש, עשית מקרה X, תקבל Y. משוואה פשוטה. תחשוב שמקרים כאלה, שופט רואה גם עוד 50 מקרים כאלה ביום. תן לו לתקתק את העניינים. אני יכול לספר לך סיפור? ודאי. הייתי מחוץ לארץ, עשיתי טיול שורשים באוזבקיסטן. אנחנו הולכים עם בן דוד שלי, נכנסים לבית שלו, הוא לא סוגר את הרכב. אומר לו, למה אתה לא סוגר את הרכב? פתאום אנחנו נכנסים כאילו לבית, הוא גם לא סוגר את הבית, אני אומר לו, למה אתה לא סוגר את הרכב ואת הבית? אז הוא אומר לי, אחי, לך תנסה לגנוב אצלנו, או להיכנס לבית או להיכנס לאוטו הזה. 11 שנה בצוהר בלי לדבר. לא משנה אם זה מסטיק או אם זה רכב, לגנוב רכב או לגנוב בית, 11 שנה בית סוהר בלי לדבר. ובית משפט לא מסתכל על לא יודע, על הגיל, על מה עברת ואיך עברת ומה ההורים שלך עושים היום. הם פשוט נותנים לך, קיבלת, זהו. כמובן זה קצת מוגזם 11 שנה, אוקיי? אבל לדעתי האישית לא מקבלים מספיק עונש. אם קצת היו מגבירים את העונש, את החוק של העונש, אז נראה לי שהיה אחרת. תראה, גם 11 שנה זה עונש יפה למען יראו ויראו. זה אותו דבר גם בתאילנד. אם אתה תגנוב משהו מה-7-11, הרבה פעמים כשגרתי בתאילנד, השארתי את המפתחות, שכחתי אותם בתוך האופנוע, גם את הקסדה, הכל היה שם, לא גנבו ולא לקחו שום דבר, ואנשים שם מכנים את האופנועים שלהם איפה שבא להם, ואין גנבה ואין פשיעה. למה? כי החוק מאוד ברור. מה זה החוק? המשטרה שם עושה מה שבא להם. אצלנו יש את החוק? יש חוקים, אבל אין מי שיאכוף אותו. יש חוקים, אבל לא מספיק.
אצלנו פשוט סוגרים את הכל בעסקת טיעון. באת, רצחת, הגעת להסדר, מנקים לך הרבה יותר. הילדים עכשיו יש להם איזה עונש, אותם ילדים שרצחו את הילד בפתח תקווה. כנראה לא את העונש... אמרנו שנחזור על זה, הנה בוא נכון. נחזור על זה. לא מרצים עונש? נכון, לא את העונש שהם צריכים לקבל. יפה. אני לא עקבתי אחרי מה שעכשיו קורה אצלהם, זה כאילו כל כך מזעזע הסיפור. אני לא עקבתי באמת, לפי מה שידוע לי, הם מרצים עונש או קטן או בכלל לא, זה מה שידוע לי. אני מסתכל על זה, אם עכשיו יהיה עונש של 11 שנה בית סוהר על אורג, לא משנה בין כמה אתה, לדעתי זה היה אחרת. איפה לדעתך בית ספר והמשטרה ואנשי חינוך באמת מפספסים את אותם ילדים שמגיעים לסמים ואלימות? איפה הם מפספסים אותם? אמרתי לך שיהיה בכל בית ספר יהיה שיעור התמכרות. יהיה שיעור על התמכרות. שיביאו הרצאות, כמה שיותר הרצאות, שיביאו כמה שיותר, ואחרי זה לא יפספסו את אותו ילד. שיהיו יותר בקשר עם המשפחה. אני מסתכל, יש לי הרבה אחיינים, אוקיי? פשוט, סתם לדוגמה, מה שהבנתי, מה אני רואה אצל האחיות שלי, המורות מסמנות וי כזה, של, אוקיי, סתם לדוגמה, הם יצאו לאיזשהו, כאילו, טיול, אוקיי? הם כזה באים, מצלמים את הילד, בזוויות, לא זוויות, כזה, דופקים לו תמונות כזה של, יאללה, תחפף, כאילו, באחותי כזה מסתכלת על תמונות, בואו רואים לו חצי מהפנים, כאילו. ופה חצי הפנים השניות, כאילו. להיות יותר מקורבים לילדים, לשאול את הילד במקום ההורים. אצלנו באוזבקיסטן, אתה יודע איך היו קוראים למורים? אבא או אמא. כי הם מסתכלים, באמת מרגישים את הילד. זאת אמא שנייה שלנו. אנחנו מעבירים אותם חצי יום עם המורים, חצי יום אנחנו מעבירים איפה? בבית. זה אותו דבר. המורה שלי בכיתה שלי היא אמא, לדעתי האישית, אבל הילדים, היחס שהמורות והמורים נותנים, זה לא יחס, הם פשוט לדעתי האישית מסמנים בי בתוך העבודה שלהם, רובם, לא רוצה להגיד כולם, רובם מסיימים בי, וככה זה קורה, והם לא רואים את הילד בעצם. תראה, יש הרבה מורים שעושים את זה משליחות, אבל להשתלט עכשיו לגיטה של 30 ומשהו תלמידים והמגמה עולה, כי אין לך אנשים שרוצים להגיע לתחום החינוך. הם לא יכולים להשתלט ולראות כיתה של 30-35 תלמידים, את כולם, מה עובר על כל ילד. המורה, מבחינתה, היא רוצה ללמד, לעשות את התפקיד שלה. לא בהכרח שיש לה את ההבנה הזאת שהיא יכולה להגיד מה עובר עליו, או בכלל להבחן את זה. לא מלמדים את זה בהוראה. אז כמו שאמרת, לא רוצים להגיע למשרד החינוך הרבה אנשים, נכון? נכון. שיביאו כסף, שיעלו במשכורות. כן? ואז מה יקרה? שיעשו, אני לא ראיתי בפייסבוק, באינסטגרם, או במשהו כזה או אחר, לא ראיתי פוסט אחד שקשור דורשות לבית ספר, מורה או מורה לבית ספר. לא ראיתי עוד. אני רואה דורשים לדוגמה, לא יודע, לאיזשהו הוסטל, מדריכים, אני רואה שדורשים, לא יודע, איזשהו מדריך טיולים. אני לא רואה שכתוב שיש פרסומות באתרים, דורשים מורים, מורות. אין דבר כזה. אז שיעלו יותר במשכורות, שיעשו יותר פרסומות, וככה ימצאו יותר אנשים. ותדע לך שיש גם אנשים עם מעבר כמו שלי, שרוצים להגיע למקומות של להיות מורים, כן? ואני אחד מהם. אם היית אומר לי עכשיו שאני רוצה להיות מורה, לאיזשהו, לדוגמה, כמו שאמרתי, תחום ההתמכרות. למה לא? אבל לא נותנים את האופציה לאנשים כמונו, עם עבר כזה.
לא מגייסים למשטרה. סך הכל, מה נותנים? לשרת צבא, כי זה חובה. נותנים לך נשק, אומרים יאללה. אבל מה בעצם? תביאו לי גם, תביאו לי, אני השתניתי. אני שונה, אני בן אדם אחר. זה העבר שלי. נמחק, מה שהיה, איקס, זהו, מת, שרוף. אני לא אחזור על אותן טעויות ויצפה לתוצאות שונות. לא. אני רוצה לחיות חיים בריאים, אני רוצה להיות מורה, אני רוצה להתגייס למשטרה, אני רוצה, לא יודע, להיות בתחום, כאילו, בחינוך. לא נותנים את האופציה הזאת. ואם יתפתחו את כל הדלתות האלה של אותו ילדה או אותו ילד שהיה בעבר נער בסיכון, שהוא כרגע רוצה להיות מורה, אם יפתחו לו את הדלת הזאת, למה לא? ככה אני רואה את זה. קטונתי מלדעת למה הם לא עושים את זה, במיוחד שגם אין מספיק ביקוש רב להגיע לשלב הזה, שאתה יודע שהרבה אנשים רוצים להיות מורים, אם בכלל. אז אני רוצה להיות מורה. ויותר מזה, היום מורה זה לא מקצוע מכובד. גם היום לא מסתכלים. היום אם המורה הביא גם ציון לא טוב לילד, ההורים של אותו תלמיד באים למורה, למה הוא קיבל ציון לא טוב. היום מורה זה מקצוע שהוא מאוד נחות. אף אחד לא מסתכל על מורה בגאווה. אני מסתכל אחורה, אני מסתכל על אנשים שקולגות שלי. אם אתה אומר, המורה שלך היה דמות חינוכית, מישהי שאתה תופס משהו ממנו, מהידע שלו, ממי הוא, רוב הפעמים יגידו לך, לא, זה לא אנשים שאני רואה אותם כדמות שאני רוצה ללמוד מהם. ואז מה קורה? אם אותו מורה זה לא דמות מעוררת השראה, למה שאני אלמד ממנו? כי הוא פותח ספר ומראה לך מה שכבר אתה יכול ללמוד לבד. נותן לך לעשות שיעורי בית. רוב האנשים הם לא היו דמויות חינוכיות שאתה רוצה ללמוד בהם. היום אני מסתכל מי הם הדמויות שאני לומד בהם, אנשי עסקים מצליחים. אז אולי לדעתי שמרוב שאמרת שאין ביקוש לחינוך, אוקיי? אז לדעתי בגלל זה אוספים אנשים וואלה ובאלה. אתה יודע מה זה וואלה ובאלה? מי שבא ברוך הבא, אתה יש לך 12 שנות לימוד, יש לך בגרות, יש לך זה, יאללה בוא כנס להיות מורה. לא מסתכלים בעצם על כמה ידע יש לו, מה בעצם הניסיון שהוא צבר בדרך החיים שלו. לא מסתכלים על זה, מכניסים וואלה ובאלה, יאללה רק תבוא, כי אנחנו דורשים, כמו שאמרת, בגלל זה אף אחד לא רוצה להגיע, לפי דעתי לשם. תראה, לבית ספר יש תחום אחריות מאוד מאוד נקודתי. להביא ילד לעשות תעודת בגרות, שאתה תהיה מוכן מבחינת ציונים. אחר כך מתחיל החיים האמיתיים. עכשיו אתה מתחיל לחיות, אתה מתחיל לקבל את התבונה שלך שיש דברים אחרים, יש צבא, יש חיים אמיתיים, שאתה צריך להתנהג אחרת ממה שהתנהגת בבית ספר. אתה צריך להתחיל להביא כסף לעצמך, להתחיל להזיז, להניע דברים. קודם כל יש את הצבא. בוא נדבר על זה. עשית מצבא, נכון? ברור. איפה שירתת? התחלתי מכיפת ברזל, וסיימתי בתור מאבטח מתקנים. איך באמת נתנו לך להתגייס, אם אתה אומר, מבחינת עבר? איך נתנו לי להתגייס כן. לתומך לחימה? כן. כי בעצם אנחנו מדינה קטנה, וגם עם העבר כמו שלי, לא אכפת להם להיגייס כזה בן אדם. לא, יש הרבה פעמים שיחזיק נשק. הצבא אומר, רגע, הוא מסוכן לנו מדי. נכון, וזה קריטי מאוד, כאילו זה לעתים רחוקות אומרים את זה, עד שכאילו ממש שיש, וכן לא קיבלו אותי, אני רציתי להיות שם מג"ב, לא זוכר מה רציתי להיות, בסוף שמו אותי מאבטח מתקנים. שמו אותי, כמו שאמרת, בכיפת ברזל. שמשם לצערי הרב ברחתי משם, זה סיפור נפרד, וכן המשכתי וגם שירתתי וגם עשיתי חצי שנה קבע, שירתתי סך הכל 5.5 שנה בצבא. 5.5 שנים, יפה. השלמתי גם את הדפוק, את הדפר שיש לי, שעל הבריחה, כי ברחתי שנה ו8 בעצם, גם השלמתי את השירות החובה שלי, וגם בעצם שירתתי עוד חצי שנה קבע, סך הכל 5.5 שנה.
מה אתה מרגיש שהצבא הביא לך? בצבא, זה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים שלי. אם וואלה. עכשיו תשאל אותי, תעשה עוד סיבוב, אני עושה בכיף. למה? ביטחון, זה הביא לי ביטחון, זה הביא לי להיות שייך. אני תמיד רציתי להיות שייך, אני תמיד רציתי להיות, שלא ישפטו אותי. הרי בצבא לובשים את אותם מדים בצבע ירוק, אתה לא צריך להוכיח שלך יש נייק ולך יש אדידס ולשני יש, לא יודע, ורסאצ'י, ארמני, כולם באותו מדים, באותו צבע, זה ירוק זית, וכאילו אין לך מה להוכיח שם בעצם, אתה כמו כולם. ווואו, זה הביא לי המון גם ביטחון, כמו שאמרתי, המון. זה הביא לי גם להיות אני. ולא לשים מסכה, אני לא הייתי שם מסכות שם בצבא. פשוט הייתי אני. הצבא שינה אותי, ממש שינה אותי בקטע אחר. יצאתי משם עם תובנות לחיים, ולצערי הרב, אחרי הצבא קצת לא מצאתי את עצמי, אבל זה סיפור נפרד, ובעזרת השם אני הולך גם להוציא על פודקאסט, על העבר שלי, על התמכרות. זה הפודקאסט הבא שלי, לעשות פודקאסט על התמכרות. אני מכור, אני השתמשתי בסמים קשים, אני יצאתי לא מזמן מהחיים האלה. וכמו שאמרתי, כרגע יש לי חיים אחרים, אבל אני אסתפק בזה כרגע לעשות את הפודקאסט במיוחד לאותו נער או נערה שהם מחפשים ורוצים את העזרה. היום יש נערים שמתייעצים איתך, מדברים איתך? כן, אני פוגש את זה. אני פוגש את זה באופן כמעט יומיומי, שאותו נער ניגש אליי, וזה החלק הכי יפה בחיים שלי. שום דבר לא עושה לי את היום. חוץ מההורים, ואתה יודע, שאני רואה אותם, והחברה, אבל גם זה עושה לי את היום, שנער ניגש אליך, והוא פשוט מתחיל לספר לך משהו לא מספר להורים. איזה דבר, נגיד, באמת הם מספרים לך שהם לא מספרים להורים? אתה יכול לשתף? לא. סתם. לא מישהו ספציפית, רנדומלי, אנונימי. רנדומלי, אנונימי. לדוגמה, הוא מספר הוא ברח מהבית ספר. לדוגמה, מספרים לי שהוא מבריז באופן קבוע כדי להביא כסף. הוא מספר שהוא הביא למישהו מכות. כל הדברים האלה לא מספר בבית. בזמן שאמא שלו שואלת אותו איפה היית, הוא אומר, הייתי בבית ספר. והיא לא שואלת אותו, מה למדתם היום? מה הילד למד היום? איך להביא כסף? זה מה שהילד למד היום. איך ללכת לאיזה, לא יודע, לאיזה ירקות, לעבוד בירקות או משהו כזה, למד לסחוב קרטונים. אתה מבין? או לשטוף רכב. זה מה שהוא למד היום, אחותי. תתעוררי, בא לי לבוא ולענה אותך, להגיד לך, הילד שלך לא היה בבית ספר היום. דברי איתו על זה. אתה יודע, כשאני הייתי במעצר, גיל 16, 15, לא זוכר אפילו באיזה גיל זה היה. ואתה יודע, אתה קטין, אז ההורים שלך צריכים להביא אותך מהמעצר. ואני זוכר את התמונה הזאת בראש, אמא שלי קצת בכתה, נלחצה. אבא שלי כאילו אפאתי כזה, טוב, באנו, שחררנו אותך. לא כעס עליי, לא התעצבנו עליי, לא כלום. פשוט באו, שחררו אותי, הבינו שזה מעשה קונדס כזה של ילדים שהולכים, מסתובבים כזה בשכונה שלהם. אני הייתי ילד שמותח גבולות. אז היינו שני חברים, הסתובבנו ב3 בלילה, ראינו פרצה כזאת של מחסן. אתה יודע, אתה רואה פרצה של מחסן. אתה בא, נכנס ככה, זה מסקרן אותך. ראינו שזה מחסן של מכולת. לקחנו כמה דברים, שמנו בכיסים, והלכנו ככה, אפילו לא פרצנו, זה היה פתוח. אוקיי. כנראה אחד השכנים ראה אותנו להתקשר למשטרה. באו אלינו איזה 3-4 ניידות, וזה היה מצחיק, כי מי שעצר אותי גם הוא היה בוגר בבית ספר שלי, והוא אומר לי, וואלה, תקשיב ארז, אם הייתי יכול עכשיו לתת לך לברוח, הייתי נותן לך, הייתי כאילו רודף אחריך, אבל הקצין שלי פה, אני לא יכול לעשות שום דבר, אני חייב לקחת אותך איתי למעצר. אז באנו, הלכתי איתו למעצר, ישבתי שם כמה שעות, אתה יודע, גם סוגרים לך את התיק באותו יום מחוסר עניין לציבור. יפה, אתה מבין? סגרו לך את התיק, לא היה לך עונש, רצית עונש.
לא היה לי כלום. זה גם הם מבחינתם, כאילו, טוב, אנחנו חייבים, קיבלנו קריאה, אז אנחנו חייבים לעצור, לעשות אחי, משהו לקחת בעניין. משם מסטיק בזוקה? לקחתי יותר ממסטיק, כן. יופי! היית צריך בינינו לרצות עונש, לפחות קטן, לא יודע, לשבת יום אחד, יומיים בתא. תשמע. תכלס, עכשיו שאתה מסתכל על זה. עזוב שבאותו זמן גם הבנתי, זה שישבתי שם כמה שעות, על האבנים, זה תא מעצר שמאבנים, לא נוח, לא כלום. ישבת אז כמה שעות. כן, ישבתי כמה שעות, נכון, זה לא אמרת, שזה, נכון. אתה יושב כמה שעות, ואני זוכר, וואלה, חוויה לא נעימה, לא היה כיף להיות שם. אמרתי, טוב, בשביל מה אני צריך את השטויות האלה? אני אוהב למתוח גבולות, אני אמתח את זה במקומות אחרים, אבל תרחיק אותי מכל מה שקשור למשטרה ולכל השטויות האלה, אין לי כוח, אין לי זמן לזה, גם כנער כזה שובב, לא היה לי זמן לשטויות האלה לשבת, זה גם לא העליב אותי לשבת בבית המעצר, זה לא אני. לא העליב אותי. כן, תשמע, אתה יודע, יש כאלה שמתלהבים לשבת במעצר. אתה מספר לחברים שלך, ישבתי וזה, אתה רץ, וכן, עברנו את זה. כן, אתה יודע, יש אנשים שמספרים חוויות, חבר'ה אצלי בבית ספר, ישבתי במעצר, הייתי יומיים עם זה, וראיתי את האום, הכרתי את הזה. בשבילהם, וואלה, הכרתי מישהו עבריין, זה בשבילהם פתיחת דלתות לעולם. לצערנו. אני הייתי בתקופה של ספורט תחרותי, בטקוונדו, טסתי לחול, היה לי דברים אחרים שהעסיקו אותי, שעניינו אותי. אז אתה יודע, אז אתה מותח גבולות. יכול להיות שאם כל בן אדם כזה או אחר בעולם, במדינה, היו בודקים בפינצטה, כולם היו יושבים במעצר על משהו. אין אחד שלו. על הדברים הכי קטנים. כל אחד עבריין באיזושהי דרך. אבל אם נתפסת, תעשה את החושבים עם עצמך. זה היה שווה או לא שווה? תמיד תחשוב, האם שווה לי לעשות את זה או לא שווה לי. גם נערים מאבדים כיוון, בעיניי, אני באתי מהתחום של הספורט התחרותי, טקוונדו, אגרוף תאילנדי, שם פרקתי עצבים ביג טיים. אתם מרגישים שאתם צריכים לפרוץ את זה, לכו תירשמו לחוג של האגרוף תאילנדי הכי קרוב, והחוג אומנויות לחימה הכי קרוב, תוציאו שם את האגרסיות, כשזה חוקי. Okay. תוציאו שם את האגרסיות, זה יביא לכם מיינדסט של לוחם אמיתי, שבן אדם, של פייטר, שמבין את החיים שלו. ומי שלא עושה את זה, חבל, כי הוא יעשה את זה בחוץ, ושם זה פחות נעים. כי יכול להיות שיש סכינים. זה ילמד אותך גם לשלוט על היצרים שלך. כל אחד שרוצה לשלוט על היצרים שלו, שילך לחוג של אומנויות לחימה. שהוציא את כל האגרסיות שם. כן. שם אתה תלמד הכי טוב. כן. מה דעתך על זה? לדעתי שכל ילד יירשם לחוג? טקוונדו כאלה, כאילו חוג לחימה? בכללי, חוג שמוציא ממך את האנרגיות. טוב, זה טוב, אבל עד כמה, עוד פעם אנחנו חוזרים על אותו נקודה, שעד כמה ההורים בעצם שואלים את הילד הזה, מתעניינים, הוא רוצה את זה באמת? אתה מבין? למה ילד יכול לעשות את זה על דעת עצמו, יכול ללכת להגיד, יכול להיות שילד לא רואה בזה כאילו פוטנציאל בגלל שהוא חושב שהפוטנציאל שלו ברחוב, אבל אם ההורה בא ניגש לילד וישאל אותו, אולי תלך לחוג? אולי תעשה משהו? אני חושב שהורה לא אמור לשאול את הילד, אולי תלך לחוג. גם. ההורה חייב, זה כמו חוק חינוך חובה. גם, נכון. ילד חייב ללכת לחוג באשר הוא, לפחות 2-3 בשבוע, וההורה אסור לו, באמת, אני חושב שזה אמור להיות חוק, כאילו חוק יהרג בל יעבור. הילדים חייבים להיות בחוגים. אין דבר כזה שילד לא יהיה בחוגים. ילד שלא נמצא בחוגים, מאבד את עצמו. אז מה הוא יהיה? בטלפון? ברחוב? איפה הוא יהיה? איפה הוא ימצא את עצמו? אם הוא ילד שמנת, כל היום מול מסכים. כנראה ההורים יקנו לו פלייסטיישן, והוא יהיה מול מחשב, מסכים וטלפון, והילד יהיה רדוד ונובל. ומצד שני, ילד רחוב, ילד נוער שוליים. אבל ילד שאתה רושם אותו לחוגים, שהוא בסביבה חברתית, קהילתית, שהוא יודע להתנהל מתוך החברה, שהוא בסביבה תחרותית, שהוא מבין שכן, החיים לא תמיד אתה תהיה מקום ראשון. אתה רוצה להיות מקום ראשון? תילחם עבור זה. תנצח, תבין איך אתה יכול לעבוד יותר חזק. לא בהכרח שתהיה הכי חזק פיזית והכי חזק זה, אבל יכול להיות שאם אתה תהיה חזק מנטלית, זה ייתן לך הרבה כלים להמשך, שאתה תוכל לצאת איתם החוצה. כן. וילדים שלא נותנים להם את המסגרת הזאת חוץ מבית ספר, אתה רואה, הם נושרים מכל מיני מקומות, והמיינדסט שלהם הוא לא במקום הנכון.
מה קורה? אתה צריך להגיע למקום מאוד מאוד קיצוני, כדי להגיד, רגע, אני במקום לא טוב. יש הרבה אנשים כמוך, אלי, שלא כולם הבינו שהם צריכים לעשות שינוי. אתה כנראה הבנת שאתה לא במקום טוב, שאתה צריך לצאת מזה, אבל תסכים איתי שרוב האנשים הם לא כאלה, שלא מבינים. שלא מבינים שהם צריכים, הם עוד יותר יישאבו ויהיו כי אין להם מכורים. מישהו שיסביר להם את זה. לך אבל גם לא היה מי לי שהסביר. לא היה, אבל... מה גרם לך כן להבין? האמת היא שהייתה איזו סיטואציה, שמרוב שהייתי בלגניסט, אז ההורים שלחו אותי לרוסיה עם אחותי ובעלה. פשוט אמרו, סע, תטוס. וטסתי לרוסיה. אני לא יודע מה קרה, אחי. שמה קרה איזה משהו שהפסקתי לפגוע באנשים אחרים. זאת אומרת, הפסקתי לפגוע באנשים אחרים, הפסקתי להסתובב, התחלתי, כלומר, להסתובב עם אנשים יותר גדולים ממני, להרגיש שייך עם ילדים יותר גדולים ממני. מה זה ילדים? זה כבר אני מדבר איתך, קיבלתי קצת שכל טיפה, בגיל 16-17 שההורים שלחו אותי לרוסיה, ואז התחלתי להסתובב עם ילדים יותר גדולים ממני, בני 20 ומשהו, ששם מצאתי את האלכוהול יותר לעומק. אבל לא הייתי פוגע, לא הייתי רב, לא הייתי כלום, הייתי משתכר, הולך הביתה, אולי מקיע לעצמי בדרך. אתה מבין? אז זה בעצם ככה. עכשיו אני רוצה גם, אתה זוכר שסיפרת לי על המכולת? כן. אני בחברים, אחי, דופקים איזה רכב. פתאום, אחי, עוצרים אותנו משטרה, אחי, באים בלשים, עוצרים אותנו משטרה, ודפקנו שקית, אחי, מלא אגורות, לא יודע מה, ברכב מלא אגורות, שקיות של זה. פתאום באים לנו בילוש, אחי, תופסים אותנו, אומרים, למה צריכים את הכסף הזה? מה אנחנו אומרים? לאבזי, אתה יודע מה זה אבזי? מסעדה. אומרים, אנחנו רוצים לאכול באבזי. אני לא אשכח את זה בחיים, חבר שלי לא יודע מה להגיד, אנחנו עובדים ועוסקים את הגורות, לקחנו מהאימהות שלנו, אנחנו רוצים לאכול באבזי. וואי, תקשיב, זה היה קטע. מה עשו לכם? מה עשו לנו? לחבר שלי, נתנו לו מכות רצח, את זה אני זוכר עדיין, דווקא אני והחבר הזה דיברנו לפני איזה חודש על זה, ונזכרנו בזה וכמה צחקנו על זה, על הסיטואציה. הוא קיבל מכות, לא יודע, לקח אותו לצד, הבלש לקח אותו לצד, פיצץ אותו, הוא חזר עם כחולים. ואותנו, כן, ישבתי שם איזה ככה כמה שעות גם, עוד פעם, עוד כמה שעות, אתה מבין? כמה שעות. על זה שניפצנו את הרכב, את השמשה, על זה שדפקנו מהרכב הזה, זה שהם קלטו אותנו על חם. אנחנו בתוך הרכב, אנחנו אומרים, אנחנו הולכים לאכול באבזי, זה הכסף של האימהות שלנו. וואו. זה לא כסף מהרכב, זה כסף מהאימהות, ואנחנו איזה בעצם הזיה. בתוך הרכב. ומה עשו לנו? כמה שעות בכלוב. למי אתה פונה? מי הם האנשים אנשים, קהל, קהילה, בית ספר, סלש whatever, שאתה רוצה שיבואו וישמעו את ההרצאות שלך? בעיקר משרד החינוך, בעיקר בתי ספר, מוסדות, לאותם ילדים שכרגע הם עצורים ולא יכולים לשמוע אותנו. אז אני רוצה להגיע עד לשם, להיכנס לתוך המסגרת שהם אומרים עכשיו, ולהביא להם שם את המסר, שהכל אפשרי. שהכל אפשרי. שהכל זה, איפה שהם חיים כרגע, כל זה אשליה. זה שקר. זה דמות עם מסכה שהם שמו על עצמם, ושהם חייבים להוריד את זה ולהיות כמו שהם. וכמובן גם אני רוצה להגיד לאותם הורים שאם ישמעו את הפודקאסט, אני רוצה להגיד שאם הם מוצאים בילד בעיה כלשהי, אז הם יכולים ליצור איתי קשר כמובן באישור באישור ההורים וברצון הילד. אני לא הולך לעזור לאף אחד שלא רוצה, שלא מחפש, שאין לו רצון, שלא מחפש את העזרה. מה זה אומר? זה אומר שסתם לדוגמה ילד, כמו שאמרתי לך, שהוא מספר לי הכל והכל זה, אני מרגיש חיבור ישירות. זה אלוהים בעצם שולח לי בן אדם, כדי שאני אראה, יגיד לי, אלי, הנה תראה, הוא רוצה עזרה.
איך רואים את זה? בזמן שהוא מספר לך, הוא משתף אותך, הוא נמצא איתך. בזמן שאתה בא לילד ואתה מנסה לעזור לו, ואתה מנסה להגיד לו, תשמע, זה וזה לא בסדר, אז אם הוא מדלג על זה, אז הוא לא רוצה בעצם עזרה. וזה לא אלוהים שם אותי במקום, זה גם לא אלוהים. גם אלוהים לא שם אותי במקום של העזרה. אלוהים שם אותי בעזרה שיש רצון מהצד השני. אני רוצה לסכם ולהגיד שלפעמים כל מה שילד צריך זה מבוגר אחד שרואה ומאמין בך. ולפעמים הורים לא יכולים לספק את זה וזה בסדר גמור. אבל לדעתי גם ההורים צריכים לבדוק אם הם מוצאים את המבוגר שכן יכול להאמין ולראות את הילד כדי לעזור לו. ומשם באמת לבקש עזרה ולהתייעץ, ואם הם יכולים להתייעץ איתך אז עוד יותר טוב. וכמובן שאנחנו נעלה את הפרק הזה, גם נשים את הפרטים שלך ליצירת קשר, ומי שירצה להתייעץ איתך ולדבר איתך, יש אינסטגרם, פייסבוק, טלפון, כל פלטפורמה אפשרית שיכולים להתייעץ. אני לא עושה את זה לשום בקשה כספית, אני לא רואה זה שליחות לדעתי, ואם יש לי את היכולת אולי להציל ילד אחד, הצלתי עולם ומלואו. אלי, תודה רבה שהגעת, תודה לך. שמחתי לדבר איתך, אתה בן אדם מדהים, וכדאי לכם לצפות ולעקוב אחרי אלי, הולך להיות לכם, זה באמת הולך לשנות חיים ולהציל עוד ילד אחד בישראל. אמן.